Consist. Sì, ovviamente. ו... ובחוץ. פה יש לנו את הבורג הנוסף, שפה היה חסר כי זה היה שבור, ופה יש לנו עוד בורג, פשוט זה שבור, אנחנו פשוט נוציא אותו. צריך לשים לב שהעיגול הזה כלפי מעלה. זה. זה פה תרשיב את זה. סיבוב ימינה. אחרון, תות, שאנחנו נחבר אותו יותר מאוחר. ניקח בצורה כזאת ונסוג. Because of the event.